שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. אני רוצה להזכיר לכולם שאלה סרטונים כלליים ולא אישיים, נא לא להתווכח עם הוידאו. אם הוידאו לא תואם את הסיטואציה שלכם, את המצב שלכם, אנא דלגו לסרטון הבא או תפנו לייעוץ אישי. סרטונים כמובן מתאימים גם לגברים וגם לנשים. הם זמינים בכל זמן שאתם צופים בהם. אין להם תוקף. מלבד הזמנים וחגים שציינתי. והיום יש לנו כאן שתי אופציות. אופציה מספר 1 ואופציה מספר 2. והנושא שלנו יהיה כזה. איזה רגשות יש לו אלייך? הגבר שאת חושבת עליו. איזה רגשות יש לו אלייך? אז בואי ונבחן את זה, בואי נבדוק. את כמובן יכולה לחשוב על הגבר שמעסיק אותך, שאכפת לך ממנו, וכמובן נקבל תשובות. איזה רגשות יש לו אלייך? בואי ונבדוק. קודם כל, הגבר הזה רואה אותך כאישה מאוד מעורכת בעיניו, אישה שווה, אישה שיודעת את הערך שלה לעצמה, אישה שמאוד מעריכה את עצמה. יש כאן משום מה דאגות. הוא לא רגוע. הוא דואג, הוא לא ישן טוב בלילה, יש לו איזה שהם פחדים. למה זה קשור? למה זה שייך? למה? כן, יש פה הרבה מחשבות, חרדות, שמעסיקים אותו, מטרידים אותו. כל הזמן המחשבות שולטות עליו. אני גם רואה שהוא כן מתכנן את דרכו אלייך, אוקיי? אבל קודם כל מראים לנו שהוא מתייעץ עם מישהו. יש כאן איזשהו בן אדם שהוא מתייעץ איתו. איך לגשת אלייך, מה להגיד לך, מתי לגשת ולבוא, מתי ליצור קשר. כן, הוא רוצה לבוא אלייך, אבל יש לו המון פחדים. הוא כפי נראה מפחד מהתגובה שלך. מה תחשבי? הוא רואה אותך אישה מאוד חשובה. אישה שעושה החלטות לבד ומצליחה. ממך הוא מסתיר. ממך הוא מסתיר את הרגשות האמיתיים. מה הוא חושב, מה הוא מרגיש, כי הוא גם לא פועל כרגע. הוא נמצא בעמדת התגוננות. הוא מפחד שאם עכשיו הוא ייצור איתך קשר, הוא יצטרך להצטדק. למצוא הצדקות שהן אמיתיות להיעלמות שלו. יכול להיות נפרדתם, יכול להיות הוא יתנהג בצורה לא יפה, נעלם. היום הוא חושב הרבה בכל מה שקשור אלייך. כן, מראים כאן שהייתה נטישה. יש פה עניין כזה, יכול להיות הוא את עזבת אותו, הוא עזב למרות שהיו רגשות כאן. והיום הכל התהפך, הכל משתנה.
היום הוא רוצה ליצור איתך קשר, הוא רוצה לבוא בקטע שהוא רציני. יש פה כוונה שהיא לא מה שהיה בעבר, אלא שהוא יותר ממוקד מטרה לבוא בצורה רצינית, בוגרת. הייתה פה אצל השלישית, יכול להיות זאת הייתה אישה שנכנסה ביניכם, יכול להיות זה גם בן אדם שנתן לו עצות לא טובות, והוא היה מאוד מושפע. מאוד יכול להיות. רואים שהוא רוצה לבוא אלייך. כן, הוא רוצה לבוא, לדבר איתך, הוא רוצה לחזור. יש כאן הרבה רצון לאושר הזה שהוא היה חווה איתך, מרגיש איתך. חסר לו, מאוד מאוד חסר לו התחושת סיפוק הרגשי שהיה. כן, את בשבילו יקרה מאוד, בשבילו ערכית מאוד, את בשבילו כמו כסף שיש לו ערך, לכסף הרי יש ערך, נכון? אז את בשבילו גם בצורה כזאת שהוא מאוד מאוד רואה בך כמשהו, כמו אוצר, משהו מאוד חשוב, ערכי. יש לו רגשות מאוד חזקים אלייך, הוא רוצה להיות איתך, הוא עוד קצת, והוא אומר שזהו, אני חייב ליצור את הקשר ולדבר איתה, הוא נעזר במישהו, אבל יש כאן גם חשש והדאגות, כמו שראינו, יש לו המון פחדים בלילה בעיקר, שאת תתחי אותו, שהוא יושיט לך אהבה, ואת פשוט לא תרצי, את תתחי אותו. אז יש כאן המון ספקות. אבל צפויות כאן בשורות טובות. את יכולה כבר בעצם לצפות ליצירת קשר שלו. יש כאן בשורות טובות, יש כאן פעולות. כן. כן, הוא חוזר. חוזר ובגדול, את רואה? זה גבר מן העבר. גבר שאתם לא ביחד היום, הגבר הזה הולך ליצור איתך קשר. אז זאת הייתה הפריסה הראשונה, איזה רגשות יש לו אלייך, ראית שיש לו רגשות, והוא כן רוצה ליצור קשר. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור לאופציה מספר 2, איזה רגשות יש לו אלייך, איזה רגשות יש לו אלייך. בואי נבדוק. אוקיי, מדובר כאן בגבר די בוגדני. גבר שלא מסתפק באישה אחת. הוא כל הזמן חייב סטוצים ונשים ומסיבות. זה בן אדם שהוא נושם את זה, הוא חש את עצמו שזה איזה וואו, אני מלך ואני הכי טוב ואני כזה חתיך ואני כזה חכם ויש לי, ויש לי בחורות, יש לי מעמד, יש לי כסף. זה בן אדם שאף על עצמו, מת על עצמו, מאוהב בעצמו. הוא רומנטי כזה, יש לו את זה, הוא מאוד רומנטי. אבל מה הוא מרגיש אלייך? מראים לנו ממש שזה בן אדם מאוד שתלטן. כן מראים לי שהוא רוצה לפעול לכיוון שלך. הוא רוצה ליצור איתך קשר, אוקיי? רואים כאן שהוא רוצה לבוא, לדבר איתך וליצור קשר. אבל הוא רוצה גם לנהל אותך. הוא רוצה לשלוט עלייך בקשר. זה הטיפוס. אוקיי, כאן מראים שאת מתמודדת עם איזשהו משבר. יכול להיות המשבר הזה שהיה בקשר ביניכם. יש כאן התמודדות לא פשוטה. זאת אומרת, הכל יהיה בידיים שלך, אבל את תצטרכי לעשות החלטות. זה יהיה בידיים שלך. למה? כי היה כשל.
היה קשר, כי זה גבר, כמו שראינו, הוא בוגדני. הוא לא גבר של אישה אחת, הוא מאוד אוהב נשים. אוהב גיוון כל הזמן, ולצאת ולבלות וליהנות וסטוצים. ושתייה ואלכוהול. כל הדבר הזה, זה הבן אדם. וגם אומרים שאת מאוד עמוסה רגשית, את עוברת משבר, זיכרונות כפי הנראה מציפים אותך, ועדיין את לא כל כך מהר תעשה החלטה לפי מה שאני רואה. את כרגע, מה שאת צריכה לעשות זה להביא איזון לחיים שלך, טרנספורמציה, לעשות הרבה מדיטציות והליכות וחשבון נפש עם עצמך, לנקות את כל הרע, את כל השברון לב הזה. מראים שאת עשית סוף לקשר ביניכם. ההתנהלות שהייתה שם לא מצא חן בעינייך בכלל. את חתכת והלכת. כן, מראים לי שאת הלכת ממנו. ואחרי זה את גם היית בהלם ושוק, שבעצם עד היום מלווים אותך בחרדות, בסטרס. יכול להיות שאת כבר, זה אחרייך, כן? את אחרי זה, אבל זה כן עשה לך הרבה מצוקה. הרבה בלגן רגשי. סוגרת כאן מעגל בעצם, יכול להיות מאוד מאוד, שעדיין לא מראים פה את ההחלטה שלך, קלף הקוסם, כי כשהוא יבוא, כי כאן מראים, שאת צריכה לעשות איתו סגירת מעגל, עדיין לא סגרת מעגל, וכפי הנראה את הולכת לחתוך איתו עד הסוף, זה לא בן אדם נאמן, אמין, ולא מומלץ, כי הוא עשה לך הרבה נזקים, הרבה נזקים רגשיים. נראה שאת מסתכלת קדימה, את לא, את חושבת עם הראש, את כבר במקום אחר, את היום כבר מסתכלת קדימה, ממשיכה את החיים שלך. חלס, את לא מוכנה, את לא מתפתה, הוא מושך אותך, אבל את לא מתפתה. גם את אישה מאוד מאוד סקסית, מאוד יפה, ויש כאן מודעות, את עובדת מאוד קשה להשיג את המטרות שלך. את כבר בעצם במקום אחר. כן, את סיימת איתו, זהו. את חושבת עם הראש ואת החלטת לסיים איתו. את לא מעוניינת, את לא מעוניינת. הוא רוצה לחזור לפי מה שאנחנו רואים לדבר איתך. רגשות שלו. כאן מראים שהוא רוצה תקשורת איתך. הוא רוצה מאוד את התקשורת, הוא רוצה מין, אינטימיות, מאוד רוצה, כי בקטע הזה את כפי הנראה הכי טובה מכל האחרות, ולהרגיש יציבות, כי את תמיד תמיד נתת לו הרגשה של ביטחון, שאת בכל מצב שם בשבילו ועבורו. אבל את לא, את לא, את סגורה, את כבר בהגנות, במגננות, את קובלת, זאת אומרת, את סוגרת את עצמך בהגנות, את לא מוכנה, את מפחדת כבר ממנו, את לא מאמינה בו, ואת יודעת שהוא מאוד הרמומי, הוא יבוא לנצל וללכת, אוקיי? לקבל את מה שהוא רוצה וללכת. אי אפשר לסמוך על הבן אדם הזה, אז זהירות, אור אדום. כמובן את מחליטה לבד, אבל אני רואה שאת כבר במקום יותר טוב, למרות כל מה שעברת, את כבר שואפת להתקדם ולהגשים את עצמך. אז זאת הייתה אופציה מספר 2. איזה רגשות יש לו אלייך? אוקיי, כמובן, אתם יכולים גם לפנות אליי, כמו שפרסמתי לכם כבר סרטון על הצמידים, קמי המזל, מאבני חן, שכל צמיד יש את המשמעות שלו, יש צמידים למיגרנות, יש צמידים לפרנסה, יש צמידים לחרדות,
ולהגנות נגד כישופים ועין הרע ועוד. אתם מוזמנים לפנות אליי, לשלוח הודעה בוואטסאפ, בטלפון 054-2370-181. נתבשר בבשורות טובות.